רדיו קול אחר, גם בפייסבוק. חפשו את רדיו קול אחר 106 אריאל, הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל. I really like it. קראתי איזה כתבה לאסטרולוגים. כן. לקראת השנה החדשה, שאלו שנה שעברה את כל עובדי האסטרולוגיה, נמרולוגיה, מתקשרים. אתה יודע, כל עובדי אורן זריף למיניהם. אוקיי. הנתינים שלו. כל הנתינים שלו. שאלו אותם כאילו, מה התחזית לשנה הבאה? נו, ומה הם ענו? וכמובן, שהרי כולם הולכים אליהם בנהירה כמו עדר, וכולם טעו, וטעו בגדול. הם טעו? הם טעו, הם לא צדקו בכלום. אפילו בדבר אחד, היה שם רשימה ארוכה, ואנחנו כמובן... מילה במילה, מילה במילה, רשימה ארוכה מאוד, אנחנו נמנה אותה גם, ובכולם הם טעו. זה פשוט לא יאומן. ואני פשוט בשוק שכולם טעו. הרי לפני חודש הייתי אצל מישהי שקורית בקפה. אוקיי. והיא צדקה לגבי, בזה שמחה אני חרבן. איך, אז איך הם טועים בהכל, ודווקא אצלי... מה זה, איך אתה, איך... מה, תקשיב, שמע, זה העבודה הכי קלה בעולם להיות מתקשר. הרי בסופו של דבר הם חרטטים איזה משהו. אני, למשל, יתקשר לך עכשיו. אוקיי. אני מתקשר עם הירח. אוקיי, ואתה רואה אותי שם, נכון? אני רואה אותך. מחר, אוקיי, אתה קם בבוקר. אכן אני אקום. אתה תאכל קרונפלקס. לא, רגע. ונוס קצת מסתירה לי. אני אזיז את ונוס, שנייה. איך אתה? אתה קרוב לאללה. ברנפלקס, אתה תאכל. טוב! אתה רואה, עזב, עזב אותך, זה הכי קל בארץ, מה זה, מה הבעיה? זה ונוס, הבעיה זה עם ונוס. אם היא נמצאת מול הירח, אז אני לא ממש רואה בדיוק, אבל אם ונוס תזוז טיפה, אז אני אוכל לראות בדיוק מה אתה. שמע אחי, אתה חייב לעבוד בזה. איך ידעת שאני אוכל ברנפלקס? מה זאת אומרת? זה... ונוס אמרה לי, לא ונוס, הירח וונוס, זה תלוי איך הם נמצאים. מאוד מאוד תלוי. הבנתי אותך. אז אני רואה את התחזית... כאילו, אני גם כן, אני יכול להיות בשנייה דני רופ, כאילו, אני רואה את התחזית של השנה הקרובה, כאילו, בקיץ שמש וחם, ובחורף קריר וקר, כאילו. וואו, אתה גם יכול לעשות את העבודה הזאת, אני חושב שאתה תרוויח הרבה מאוד כסף. טוב, לפעמים קצת ירד אולי סוף שבוע של שערה. איזה פתית. פתית שלג. פתיתון. אבל יותר מזה, אז בוא אני אגיד לך מה הם חזו. אוקיי. אחד מהם חזה. כן. שאסד ירד מהשלטון מרצונו החופשי ותשרור דמוקרטיה בסוריה. מדהים. זה בדיוק מה שקרה מילה למילה, הם לא טעו בכלום. אפילו... בן אדם אחד לא כיפח את נפשו בסוריה. בדיוק, אפילו בתאונת דרכים לא כיפחו. מה זה אפצ'י לא היה שם, אפילו לא השתעלו. וכמובן שהשנה עברה, ואכן לגמרי חופש הביטוי שורר בדמוקרטיה בסוריה. של אסד, כמובן. סורר, סורר ונושא. הוא עדיין חי ובועט, אסד. בדיוק, ההגדרה הרי של דמוקרטיה זה מה אסד מחליט. נכון. זו ההגדרה. זה כמו אצלנו, מה ביבי מחליט. שם, זה מה אסד מחליט. ההגדרה של דמוקרטיה בישראל זה מה ביבי מחליט. ההגדרה של דמוקרטיה בסוריה זה מה אסד מחליט. לגמרי נכון.